מה אתה אומר? סבבה. מה סבבה? זה היה שניים פלוס שניים? שניים פלוס שניים? וואו, זה מהמם עלייך, יא הורסת. מה אמרת? דיסקונט מזמין את כל המשפחה לשוב ולבלות יחד בשלישי משפחתי. והשבוע ביום שלישי קונים שני פריטים ברשת סולוג באמצעות מפתח דיסקונט ומקבלים שני פריטים נוספים מתנה. פרטים באתר.